חודש ב'. שיניו. לא? עניין הקודש. החטיבה הראשונה הקודש שכולל 26 פרקים והוא מחולק לשני חלקים. הקודש הכללי העצמי 13 פרקים, עולם הקודש והחול. שניהם מדברים על הקודש, אבל 13 פרקים על הקודש של עצמו ועוד 13 פרקים יחס הקודש אל החול. אז עכשיו אנחנו בפרק בעמוד שיניון בעניין הקודש. בעניין הקודש, כל זה מדבר על היחס. בין הקודש והחול. מהו הדבר הנוטל את טעם החיים מההיגיון העליון? כלומר, אנשים טוענים שההיגיון העליון, החוכמה העליונה, הקודש, זה נטול חיים. זה לא חי. זה מת. אלא מה חי? תסיסה ולרוץ ולעשות ולארגן ולפעול וליהנות. רעש. מהומת החיים. מה אנחנו אומרים? לא ברעש השם. לא באש. אלא כל במדקה. אבל ככה אנשים טוענים שיש סתירה בין הקודש והחיים. מהו העניין המרעיל את הנפשות שלא יחושו את נועם הקודש? שהקודש הוא מלא נועם, מלא חיים, מלא שמחה. מה את אור השם? הם לא חשים את אור השם, שזה מלא אור, ולא יבססו את כל מעשיהם ושאיפות חייהם על פיו, שזה מה שבונה את החיים. בניין הקודש, הקודש בונה את המציאות. מה גורם לזה? תשובה, רק אותו הדמיון המטעה. דמיונות שווא ושקר, בלבול של השכל, המראה את הוד האצילות, אצילות, הקודש, בצורה שוממה. משעמם, אין בזה חיים,
ואת כל המהומה שבחיים. רעש, הנאות, פוליטיקה, כלכלה, וכן הלאה, בצורה מיושבת ובנויה. זה בנוי, זה טוב. הקודש הוא לא בנוי, הוא לא בנוי, הוא לא בונה, הוא כלום. הוא שירה רפויה מרחפת על פני החיים. משהו השקר היותר מסועב שבעולם. אז מה נעשה? זה נכון בכל הדורות. קל וחומר בדור הזה, כי הדור הזה הוא דור של תחייה, הוא דור של חיים. בגלות, תדר. בגלות זה עונש. במקום להרוג אותנו, הורגים אותנו. וחיים שהם המוות, זה כפרה על עוונות. כמו שאומר בספר הכוזרי, היסורים שבגלות. וגם שם, גם אז, זה היה קשה. אבל עכשיו, שזה דור של דחייה, זה לא מתחיל. אז מה איך פותרים את הבעיה? אכן, זאת היא עבודתם הקדושה של אנשי לב. תלמידי חכמים, גדולים, שהם לב, האומה. זה עבודה שלהם. להסביר, לחשוף תמיד בלא הרף את המעיין הרוחני. לחשוף מה יש במעיין הרוחני שיש בזה חיים. צריך להסביר למה ללא הרף. כי פעם צריך הסבר כזה ופעם הסבר כזה. ודברים רוחניים נחלשים. בלי הרף צריך להסביר. שזה החיים. לחוש בלב פנימה קודם הם. אדם לא יכול לתת לאחרים מה שאין לו. אין הבור מתמלא מחולייתו. ולגלות לאחרים את ההוד והדר ואת העוז ואת הוויה איתנה המבונה בעניין הקודש. של החיים הצדיים. איך זה בנוי, איך זה טוב, איך זה חיים, איך זה נעים, איך זה נפלא. החיים הצדיים אשר מקור חיים הוא אור הקודש. לא מספיק לומר. הצהרה. סטייטמנט. התורה היא תורת חיים. אז צריך להסביר למה זה חיים. המתרפק על אהבה העליונה, אהבת השם, בזיו טהרתה ועוצמת תורה, שזה עבודת השם. וזה אהבת השם. זה ממלא את האדם. זה עבודה. בלי העבודה הזאת, השקר הזה, הדמיוני, יתמיד. מתוך הכרה זו, נגוהות יצאו. יצא הרבה אור, והחיים יתהרו. כי האומה קוראת חיים לדבר שאינם חיים. הוא בא בטענות, הדת אוסרת את הכל. והאומה בכללה תכיר את מטרתה. לא רק הפרט, אלא אומה, ממלכת כהנים וגוי קדוש, את רז מלחמותיה. על מה לחמנו כל הדורות? על מה מסרנו את הנפש כל הדורות? בכל ימי התולדה, ההיסטוריה הארוכה והמסובכה שלה, מה סתם? לשווא? לחמנו? אז תכיר ותדע מי תכיר? האומה.
כי על קו הנבואה הקו הנבואה, הקו של הנבואה, הכיוון, הדרכה, שם החיים. על משקל רוח הקודש, שם החיים. על בסיס החיים של תורת אל חי, שם החיים. בכל דרכיך, ומעשה, בכל המצוות, בכל הפרטים, בכל חיי היחיד והציבור שלה, בכל השקפת עולם שלה, אך בהם תמצא אושרה. שם האושר, שם החיים. ועל ידם תעמיד את יסודות תחיית האומה. מדינת ישראל, תחיית האומה בארצה, על יסודות של קודש, בניין הקודש. אבל בקודם צריך להסביר, צריך להסביר, לחשוף שזה החיים, ללמד, ללא הרף. ועל ידם תעמיד יסודות תחייתה וכונניות מוסדי שובה אל ארצה ולתיקון לאומיותה. זה בסיס הלאומיות, זה בסיס שיבת ציון, הקודש. עולם הקודש והחול. כן. הרמב"ם אומר שבזכות המשתגעים העולם מתקיים, המשוגעים, זה לא אלה שבעלי התפיסה הזאת ש... הרב ז"ל מביא את זה במקום אחד, שזה נכון שלולא המשתגעים העולם לא נבנה, זאת אומרת הוא נבנה על ידי משוגעים והוא באמת נראה ככה. לא זוכר את הסגנון שלו. הוא באמת יראה כך, זה עולם של משוגעים. אבל לא, לא זאת המרגעה. אנחנו רואים משוגעים, מטורפים, מקדמים את הטכניקה, את המדע, את הכל. נו, אז מה הם עושים עם המדע הזה? עושים פצצות והורגים, ועושים אינטרנט וזהו. כי זה לא עם בניין הקודש. כן, בעולמנו, אבל כשיבוא המשיח זה לא ככה. דוד המלך היה קדוש וטהור, והוא הזיז דברים. לא בטלן. ככה צריך לבנות. אז יש איגרת של הרב קוק. מישהו אמר לו, אולי נקים יישוב דתי. תשובה, הוא לא יקום. הדתיים הם בטלנים. הוא לא יקום, הוא לא יקום. אלה שעושים... כי, למה? כי הדתיים עושים לשם שמיים. אלה עושים לא לשם שמיים, אז הם מזיזים דברים. הם עושים לשם שמיים. אחר כך קם יישוב דתי, אלומה. אז יש מאמר, במאמר הראייה. סוף סוף קם יישוב דתי, אלומה, ואז זה הגיע משיח. ועכשיו הדתיים הם פחות בטלנים. מזיזים דברים וכולו, מתוך אמונה, מתוך דבקות בשם, מתוך מידות טובות. עוד לא כמו החילונים, אבל מתקדמים. בכלכלה, ובצבא, ובמדינה. עולם הקודש והחול. יש עולם של חול. ועולם של קודש. זה עולמות שונים. המבדיל בין קודש לחול. המבדיל. עולמים של חול. לא רק עולם אחד, עולם שכולל הרבה עולמים. ועולמים של קודש. העולמים סותרים זה את זה. אז אתה מודה שאי אפשר לעשות שלום? אי אפשר לבנות את ה... אתה אמרת בפסקה הקודמת שאפשר
מתוך הקודש, להאיר את החיים ובכל את הבניין, עכשיו אתה מודה שזה סותר. כמובן, הסתירה היא סובייקטיבית. עלינו נראה שזה סותר. האדם בהשגתו המצומצמת אינו יכול לפשר בין הקודש ובין החול. ואינו יכול להשוות את סתירותיהם. נכון? נו, אז אתה מודה שאי אפשר. שניהם ביחד. והם אמנם מיושבים ברום עליון. במכון קודש הקודשים. כלומר, יש סתירה בין הקודש והחול, אבל קודש הקודשים כולל את הקודש ואת החול. וזה מוכרח להיות שאין סתירה. למה? כי השם ברא את הקודש ואת החול. והקודש הקודשים כולל את הקודש ואת החול. יש לך איזה ספר קודש קודשים? כן. שיר השירים. כל הכתובים קודש, שיר השירים, קודש, קודשים. כי קודש, קודש, כי שיר השירים, הוא מדבר על החול. כל מיני דברים של חול. ודברים של קודש. והוא מחבר ביניהם מתוך מקור עליון. ספר הכוזרי. שרב צודה מביא. בשם ארי אנגלס. ספר הכוזרי הוא קודש, קודשים. מחבר את הקודש והחול. וכמובן ספר אורות שכתוב בהקדמה שפע קודש הקודשים של הספר הזה. שלושה ספרים. שיר השירים, ספר הכוזרי, ספר אורות. שמלמדים איך ממקור הקודש יוצא הקודש, הקודש הקודש הקודשים יוצא הקודש והחול ולא סותר. יש איגרת של הרב קוק. ביפו, הוועד, היה שם ועד דתי, לא זוכר את השם, וועד כללי. הוועד הכללי, כתבו לרב קוק, ואמרו לו, הוועד הדתי שלך עושה לנו בעיות, אנא תפל בזה. הוא עונה, הוועד הדתי הוא לא שלי. שלי גם הוועד הכללי וגם הוועד הדתי. שניהם הם שלי. שני הוועדים. בסדר, אתה מצאת את האיגר? הוא ימצא. הוועד הכללי, הוועד הדתי. אני אחראי את שניהם. זה קודש הקודשים. בקודש הקודשים יש ארון. אהרון, יש כרובים, כרוב אחד, ריבונו של עולם, כרוב שני, כנסת ישראל. כמער איש ולא יות. כלומר, כמו שאיש ולוויתו האישה, הם מחוברים יחד. ככה, שני הכרובים. חיבור, קודשה בריחו, כנסת, מצאת? הוועד הכללי. אין הוועד הכללי? הוועד הכללי. הוועד כללי, הוועד הכללי. אולי היה שם אחר. אולי היה שם אחר. הוועד דתי, אין? ביפו. לא יודע, זה. אז זה קודש הקודשי. אז אפשר. גם המאמר, שלוש כוחות. הקודש, הלאומיות והאנושיות, ושלושתם יונקים מן הקודש העליון, מקודש הקודשים.
אותו דבר. הרמת החול לקודש. כשיוצאים מעולם הקודש אל החול, כי אמרנו, זה עולם וזה עולם. או להפך, מן החול אל הקודש, בלא הדרגה, קפיצה, דילוג, מתערע, קורה לנשמה, מה שמתערע לגוף וחושיו, שהם יוצאים מן ההיפוך אל ההיפוך. מאפלה לאורה, מסונבר, מחמה לצינה, קופה מקור. מה קורה? צער. ולפעמים גם נזק. ליוצא ולבא, אין שלום. היוצא מן הבבלי ירושלמי, ירושלמי בבלי, עולמות אחרים. אז אתה מודה שהקודש והחול הם עוינים. כשיוצאים מאחד לשני, לגמרי מתבלבלים. שתי הגנות ישנן נגד היזק זה. או לסדר את היציאה בדרגה מקודש עליון לקודש תחתון ממנו וכן הלאה. יש קודש עליון, יש קודש תחתון. קודשי קודשים וקודשים קרים. נאכלים לכל אדם, נאכלים בכל מקום. זה קודש יותר קל. יש קודש לילה לילה, אני יודע מה, תפילה. יש קודש יותר נמוך. אל תגנוב בבנק. זה גם קודש. אבל זה לא קודש כמו להתפלל. אתה מתפלל, בוא לתפילה. לא, אני לא גונב בבנק, זה מספיק. זה מדרגות בקודש. אז יש קודש עוד יותר פשוט, עוד יותר עליון, כל מיני קודש. מדרגות בקודש. וכן הלאה, עד שבאים אל התוכן של החול. וזאת מידת כל אדם. בהדרגה. לא לקפוץ באחד לשני, הוא לא רואה. אדם. בית הכנסת. שני פתחים. צריך, לפי הלכה. פתח, איזה מבואה, בית הכנסת. שלא יהיה מעבר חד. זה בצוללת, חדר הצפה. אדם רוצה, המודעי, לצאת מהצוללת. הוא לא פותח את הדלת ויוצא, והמים יתפרצו. יש חדר הצפה, נכנס לחדר, פותח את איזה חור, מתמלא מים, פותח את הדלת, יוצא. נכנס, פותח את הדלת לחדר הצפה, משאבה, מוציא את המים, פותח דלת, נכנס. חדר הצפה. יש נהר בשביל אוניות. אבל מה נעשה? יש הבדלי גובה. מה? איך? מפלים. אז יהיה אפשר לנסות. אז מה עושים גם? יש סותמים וסוגרים. אז האונייה באה, פותחים, נכנסים, אחר כך פותחים פה, עוברת, סוגרים, שוב מתמלא. כשיש הבדלי גובה. בנהר. כתאורטית אפשר לגרד ולחפור, מסובך. אז יש נהר, הבדל גובה. אז יש גם איזה מין מעבר כזה. בארץ זה נהרות ואיזה חצי ירדן, רבע יבש. אבל יש מדינות עם נהרות אדירים. שכחתי איך זה נקרא בעברית. סחרים. סחרים. סכר שנפתח, נסגר.
מדרגה, זוהי מידת כל אדם. אבל עוד מדרגה יותר עליונה נמצאת. היא הרמת כל החול כולו אל הקודש. אין חול. הכל מעלים את החול לקודש. משל הציונות. יותר ציונות. ציונות זה קודש. מדינת ישראל זה קודש. וכן הלאה. צבא זה קודש. זאת היא המידה שמולם שבצדיקים והמידה הצפויה לעולם בתידו הנשגב. כרגע זה רק הצדיקים העליונים. לעתיד לבוא זה יהיה כל המין האנושי. אפילו הסוס. ביום ההוא יהיה על מצילות הסוס קודש לשם. אבל זה מצילות הסוס, מצח הסוס, קודש לשם, וזה הכהן הגדול. הכל יהיה קדוש. זה דבר ששייך לצדיקים העליונים. זה בדיוק. פנקסי הראייה ד' פנקס הדפים ג' רש למדה, שרב צבי לימד בדלת אדר. הייתם? אף אחד לא הולך לשיעור עם רב צבי? מה? דלת אדר. הוא לימד, מה? הוא לימד את זה. אפשר להשיג הכל, מוקלט, משוכתב. ההסבר פנקסי הראייה דלת, פנקס הדפים ג' עמוד רש למדה, פסקה א'. הסבר פשוט. לאל יבוא בכל עת אל הקודש, שפירש בזוהר שאין לייחד כל עת אל הקודש. לא כל דבר אפשר לחבר אל הקודש. היינו שעיקר ההתגלות שיש בהנהגה שמתראה לנו על ידי חליפות הזמנים. נכון? קהלת. עת לנטוע, עת לזה, עת, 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 יש כל מיני עתים. אי אפשר לומר על כל מה שמתגלה שמנצח באיזה זמן, מנצח הכוונה ניצחון, או מנצח למנצח על המגינות, צצח על התזמורת, שזהו ראייה שכך הוא דרך השם. וללכת עמו. לא כל דבר שקורה זה רצון השם. יש שכן, יש שלא. הציונות זה רצון השם. שיבת ציון, רצון השם. צהל, רצון השם. הזבל עכשיו שיש, מתחתן, איש עם איש, אישה עם אישה, זה לא רצון השם. אבל אם זה קורה, הכל יש ניצוץ אלוקי, אין ניצוץ אלוקי. אין. לא כל דבר שקורה הוא רצון השם. וצריך ללכת עמו. לא. לא יבוא בכל עת אל הקודש. כי אם לפעמים מתגלה הזמן בצורה כזאת, שצריך דווקא ללכת כנגדה ולרחיקה. על כן לא יבוא בכל עת אל הקודש. מתי כן, מתי לא? כי אם יבחין תחילה. אם המתגלה בתוך העת הוא באמת דרך השם, צריך להרחיבה ולקושרה. בכל דרכי ההוראה והעבודה. ואם השם יתגלה הוא נגד דרך השם היסודית, צריך להרחיקה ולעלות במעלה אחרת ולבוא על ידה אל הקודש. אז אמרנו, הציונות, כן. המדינה, כן. אפילו הסוציאליזם, יש ניצוץ. אבל לא כל מה שאנשים עושים יש ניצוץ. מה? כל תנועה, ולא כל תנועה. כל תנועה, אחרי בירור יש. אבל הוא אומר, לא. לפעמים אין בזה כלום. צריך לזרוק לפח. עבודה זרה, ואין היה. השחט, שרוף וקלה. כלום. אבל שלמה המלך רצה. לעתיד לבוא נדון. כרגע אין מה להציל מעבודה זרה. השחט וכאלה, לא כל... אני זוכר, היה רצח רבין.
אנשים אמרו שמי שרצח את רבין, אבל רבין היה לו חיסרון כזה וחיסרון כזה, והתחילו, אמרתי פעם, הרצח המתואב. מישהו אמר, רצח כן, מתואב לא. מטורף לגמרי. אז יש רצח מתוק, לא מתואב. אז סיפרתי סיפור. שזכרתי מילדותי, כנר על הגג. זה שלום עליכם, טוביה חולב. אז הבת שלו מודיעה לו, לטוביה חולב, שהיא הכירה בחור ורוצה להתחתן איתו. מה זה? את תחליטי מי את מתחתנת, האבא מחליט מי מתחתן, ולא את, ותכועס עליה. מצד שני, בחור ירי שמיים, מידות טובות, לומד תורה, מתפלל. מה זה טוב, מה זה טוב, מה זה טוב. הבת השנייה מודיעה לו, היא החליטה להתחתן עם אפיקוירס, קומוניסט. מה? אפיקוירס, מחלל שבת, אוכל טרף, מבזה את התורה, וזה קומוניסט, שום דבר, צועק עליה. מצד שני, מידות טובות, אידיאליסט, מוסר נפשו בשביל הצדק. מה זה טוב, מה זה טוב. הבת השלישית, גוי. הוא אומר, גוי, איך אפשר גוי, וזה כל התאומה, וגרון עם ישראל, וזה גוי, כועס עליה. מצד שני, ואז הוא צועק, אין צד שני, אין צד שני, וזורק אותה. מאוד מרגש, אני זוכר את המחזמר הזה. לא כל דבר יש צד שני. הטוביה, המחזמר הזה, כנר על הגג, זה המחזמר הכי מפורסם על פני כל כדור הארץ. תורגם בכל השפות. פעם ראיתי, ראיינו, ביפנית. גם ביפנית זה קיים. אמר שם מישהו, איך היהודי הזה בפולניה יודע מה קורה ביפן? ונראה, יש תופעות דומות וזה. מתחחק במסורת וזה. אין צד שני, אין. אין שום לימוד זכות וזה על רצח רבין, אין. פרסמתי דברים חריפים גם. גם הרבנית טאו. עדינה, עדינה, עדינה. רצח רבין. ודיברה בתקיפות עצומה. זוכר אז הרב אשכנזי, המכונה מניטו. איפה זה? הוא קרא אותי אליו ונזף בי בגלל שדיברתי כל כך בתקיפות נגד ארץ הרבין, ורבין היה בוגד, ידוע כל הדברת הזאת. טוב, מה אני אתווכח איתו? הקשבתי, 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 אבל מאז יש תלמידים שלו, שלא מדברים איתי. מתי זה הרצח רבין? 40 שנה. מה? 24 שנים. הם לא מדברים איתי. ברוגז. והיו, הריצו אותי מאוד, ועזרו לי, ותרגמו דברים. אני כבר לא קיים. אמנם הוא אדם עמקן. הרב אשכנזי מוכנה מניטו, אבל הוא גם לפעמים אומר דברים משונים. זה לא הרב ציודה. זה לא אלבון. על מה יגידו עלינו אתה, אבל לא הרב ציודה. ברוגז, מה אפשר לתאר? רק 24 שנים, למה נדמה לי שזה יותר? מה? תשעים. טוב.
אין צד שני, אין ניצוצות של קדושה, אין כלום בדבר הזה, אין. זה רצח, נגמר. אבל הוא עשה הסכם, זה לא מעניין אותי. אני יודע כל הטענות. אחד מהספרים שלי יש גם הספד, זה הספד על רבין בספר כבוד ראש הממשלה. הספד על רבין. איך אתה עושה הספד על רבין והוא... אני לא חסיד של רבין ולא אמרתי שרבין הוא צדיק הדור. אבל מכאן לרצוח את רבין מטורפים לגמרי. מטורפים. ובמאמר, זה אחד מטורף. זה לא אחד מטורף. ככה אמר רב צבי. הרבה רצו את רבין במחשבתם. מתוכם מעט רצו את רבין במילים. ובשיא, אחד רצח אותו עם אקדח. אבל אם לא היו הרבה רוצחים אותו במילים, הוא לא היה רוצח אותו באקדח. ואם לא היו הרבה רוצחים אותו בלב, שונאים אותו, אז לא היו הרבה רוצחים אותו במילים. אז זה כזה פירמידה. כי הרי אמרו, כל הציבור הלאומי דתי רצח את רבין. זה שטויות. אבל רצח בלב או במילים, זה כן. אז יש אחריות מסוימת. לא... מילים, מילים. מתחלת האגרות. מה? חופש הדיבור. זה לא ככה חופש הדיבור. אחר כך זה גורר מעשים. אז אי אפשר, אני אבא בכל עת אל הקודש. נו, אבל הנה, בכל זאת, איש מתחתן עם איש, יש ניצוץ, יש אהבה. כן? על פי הסברה הזאת, אפשר גם להתחתן עם אשת איש. מה, הוא לא יכול להיות מאוהב באשת איש? הוא יכול גם להתחתן עם ביתו. הוא לא מאוהב בביתו? זה מטורף. זה נימוק? יש אהבה? לא נכון, אין מה לעשות עם זה. מות יומת. כתוב בתורה מות יומת. אז לא נתחיל להרוג אנשים. אבל תגיד, גם בזה יש ניצוץ. וזה ניצוץ. ידידות, עזוב ידידות. גם הם מביאים הוכחות, דוד ויונתן. נכון? כי כתוב, אהבתך מאהבת נשים. כן, דוד ויונתן. רפורמים, יש רפורמים כאלה, מנסיעות הפוכות, יש להם באמריקה, בית כנסת, משכן דוד ויונתן. לא נכון. אין מה להציל מזה. לא כל דבר יש מה להציל. יש דברים, צריך לזרוק לפח. קורבנות. אז יש חלק מהקורבן שאוכלים וזה, ויש חלק מהקורבן שורפים אותו. ויש חלק מהאפר ששמים במקום טהור, וזורקים. סייר אחד לשם, ואתה אומר, זה זזל. לא, לא, לא. יש לפעמים זבל. לא, לא כל דבר. זה אומר פה, לא בזוהר. אל יבוא בכל עת אל הקודש, שפירש בזוהר שאין לייחד כל עת אל הקודש. פה הוא אומר להרים את החול. את החול! אבל פה אנחנו מדברים על התאומה. להרים את התאומה זה סיפור אחר. זה התיאוריה של שבתאי צבי. כל דבר אפשר להרים, כל דבר. הפלא זה לא זה. איך רב צבי, המצב שיש היום? פנקסי הרי ידלת פנקס הדפים ג' רשת ותה. איך הוא מחבר? זה לא ימין. ואתה מאמין? לא, אני לא מאמין. לא, אני לא... אני לא מאמין שהוא אמר את זה. אבל הוא אמר, אז מה אם הוא אמר? כל דבר הוא מאמין, ויש הקלטה, אז מה אם הוא שואל קלטה? צריך להיות ביקורתי קצת. טוב, בקיצור... גם הכפירה, זה הרי כבר יעבור. יש פה כוח
הכוח, אני לא מדבר דווקא על הכוח הזה, אני מדבר על המון כוחות שיכולים להופיע. כן, זה גם בכפירה. אפילו להגיד שלום עכשיו, אפילו המון תנועות שיכולות להופיע בעולם. אבל אתה אומר שלום עכשיו, הם אנשים ציונים. זה, הוא גם אומר, הכפירה. בכפירה יש דבר מלוכלך, הרבה פסקאות, הכפירה מזוהמת וכו'. יכול להיות צד בכפירה שאפשר להציל. אבל הכפירה היא מזוהמת, זה כפירה בשם. מה זה שם עכשיו? שמאל. אתמול הקראתי לאשתי מספר של מאיר פעיל. היסטוריון צבאי, שמאלני. הוא אומר, ויש לו ספר, שכחתי את השם, המפקד. איך? הוא אומר, בשנתיים אחרי מלחמת השחרור, היו קטסטרופות. הגדוד הזה לא הצליח, הגדוד הזה פחד, הגדוד הזה נסוג, הגדוד הזה נכשל, הגדוד הזה, הגדוד הזה, הגדוד הזה. הוא אומר, היו שלוש סיבות. א', אחרי התלהבות של מלחמת השחרור, נחים, בית הרבה עולים חדשים, שהם לא היו מהפלמח ומהגדה. ג', עזבו את האסטרטגיה המלחמתית של הפלמח ושל ההגנה, לאסטרטגיה של הצבא הבריטי. רגוע וזה וזה. אז הרמטכ"ל משה דיין אסף את כל המגדים, כל המפקדים שלהם, וכל בעלי הדרגות, ומישהו סרק את כל הכישלונות וגם את כל המעלות, הקשיב, אמר, מעכשיו כל מפקד שיוצא למשימה לא חוזר עם פחות מ-50% הרוגים או יותר, הוא לא חוזר בלי זה. כולם נדמו. הוא אמר, מה אתם חושבים? אמר מאיר פעיל, אני זוכר. פעם אחת היינו צריכים לפוצץ 4 תחנות משטרה של הבריטים. ואני הייתי, והייתה אחת בג'נין. התכנון הייתה שבאפולה יחבו את החשמל, אז לא יהיה שם חשמל, באותו רגע נפרוץ פנימה ונהרוג, נפוצץ ונשים חבלה, מטעני חבלה, עד שידליקו את האור. הבעיה היא שהם חיבו את האור, מיד התחילו שם האזעקות, ומיד הזחלים בחצר התחילו להעיר. מפקד הכוח אמר, אין לנו סיכוי. התייעץ עם שני סגניו, אין סיכוי. אנחנו, אצלנו יהיו הרבה פצועים, נצטרך לסחוב את הפצועים, ישיגו אותנו עם הרכב, יהרגו את כולנו. נסוגנו. אמר משה דיין, ומה, אחר כך ישב הפלמח, ואישר שזאת הייתה החלטה נכונה. אמר לי משה דיין, ומה אתה אומר? אני אומר ש... מפקד לא יחזור בלי 50% או יותר פצועים, אלא אם כן יגיע למסקנה שזה חסר סיכוי. אז הוא יכול לחזור גם יהיו פחות מ-50%. וצריך להכשיר קצינים שידעו להעריך אם יש סיכוי או אין סיכוי. אמר משה דיין, תודה רבה. מעכשיו קצין לא יחזור מהמשימה אם אין 50% או יותר הרוגים. הוא לא קיבל את הדברים. הוא אומר, הוא בזכות, אנחנו במבצע קדש. עכשיו קצין יגיד את זה? יגידו שמשוגע, אף על פי שהרמטכ"ל הוא כן כזה תקיף. הוא אומר, נהרגים, נהרגים. זה משה דיין החילוני, זה מאיר פעיל השמאלני. קצת חרדת קודש. אז אתה, אני בוודאי, אני אומר, הנה, איזה אומץ.
וזה ככה על פי הלכה? מסכת שבועות למדה. מלכותה דקת לאחד משיטה, לא מיינש. שנאמר האלף לאחד שלמה, ומאתיים אנחנו מתחים את, את, את פריו. כלומר, מתוך האלף, נהרגים 200. כן, זה אחד משישה. אומר התוספות, מלחמה. הלך אחד משישה, זה בסדר. אומר התוספות, מלחמת רשות. אחד משישה. אומר הרב גורן, מלחמת מצווה, אין אחד משישה. התוספות לא אמר יותר רוז, אבל לא אחד משישה. היו מלחמות בר כוכבא, נפל. היו 10 מלחמות כאלה. המרד הזה, המרד הזה, איך זה נקרא במשנה? הפולמוס של זה, פולמוס של זה. נהרגו מיליונים. והמשיכו, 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 והמשיכו. מיליונים, אומרים ההיסטוריונים. במרד בר כוכבא רואים בגמרא כמה נהרגו. מאות אלפים וזה. ובמרד הגדול, הקיצור. אז מה שלום עכשיו? אני יודע מה זה שלום עכשיו. אבל הם אנשים לוחמים על ארץ ישראל. נהרגים בצבא. אז ודאי יש ניצוץ של קדושה, הציונות. אבל מה זה מתחתן עם שימיש כי הוא אוהב אותה, אז הוא אוהב אותו. אתה אוהב בננה, תחתן עם בננה. אבל אם... אז זה הבאתי בגלל שתמיד מדברים לרומם את החול אל הקודש. נו ודאי, אבל לא תמיד. לפעמים יש דברים שזה פסולת גמורה, זה לא לזרוק לפח. אין זו שאלה. כן. אבל רבין, אי אפשר לומר, הוא היה רע, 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 רבין, מה אתה הורג אותו? אבל פה צריך. יכול להיות, יקום אחד, מה נעשה? הם באמת מסכנים האנשים האלה, משתמשים בהם. להרוס את כל ה... כל התורה וכל כל כל זה לא מלחמה לטובתם, זה מלחמה להרוס את כל המשפחה. משתמשים בהם. טוב, זה לא נושא שלנו, אלא מה אתה רוצה לומר? שהם חמודים, אנחנו מרחמים עליהם. אם הם היו חוטים, היו חוטים, לא היינו עושים להם שום דבר. יש הרבה חוטים בעולם. הבעיה זה לא מלחמה נגדם, זה נגד מי שנותן לגיטימציה. אני מכיר אנשים כאלה. הוא דתי. הוא אומר, אני מתבייש, אני מתבייש, אני לא מצליח. אני מצליח, אני נכשל, מצליח, נכשל, מה יהיה איתי, מה יהיה איתי. אז אני לא כועס עליו. אבל אחד אומר שככה זה טוב, וצריך לאשר את זה, ועוד יותר מזה, לאמץ ילדים, נמד מטורף לגמרי. זה הבעיה. והרבה מלוחמים, הם לא בכלל בבעיה הזאת. אני מכיר. אז הוא הולך לחוג, לא לחוג, לקבוצת מיכה, בשביל זה אפילו עבר דירה, כי הוא הולך פעמיים בשבוע, ואי אפשר מרחוק, והוא לוחם ונופל ולוחם ונופל. מה, אני אבוא בטענות? אני מכיר אפילו אחד לחם, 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 יצא יום אחד הוא נכשל. לקח סירה להתאבד. בנס הצילו אותו דייגים. אז הוא מתבייש, הוא נשבר, הוא לא עושה מזה אידיאל.
אז זה קורה. אז יש חוטים. אבל מלחמה זה לא נגד החוטא, זה נגד מי שעושה מזה אידיאל. וזה סוס טרויאני להרוס את המשפחה, להרוס את הכל. לא רק בארץ, בכל מדינות העולם. זה ככה. טוב, מספיק. הוא מצא את הוועד הדתי, איפה זה? כ"ח ב' אין אני רואה בעבד הדתי עזר לרבנות, באותו המובן שאין מחזיק את הרבנות, באותו המובן שאני מחזיק את הרבנות, שאני נושא דגלה, רבנות עסוקה תמיד בכל ענייני החיים אשר לישראל וארץ ישראל, ועומדת בקישור תמידי אודותם גם כלפי חוץ, ואיננה מתנגד בשום אופן רק בענייני הדת לבדם. ופה, ובפה מלא אני אומר, שהרבנות מצידי איננה זקוקה כלל לשום עזר מהוועד הדתי. אמנם הוועד הדתי נכבד, הוא לעירנו, וכו' וכו'. מוחה אני נגד המבטא. הרבנות צריכה לערוב לוועד הדתי. כאילו אני אחראי. אני לא אחראי. לא אמין שירצה הוועד הדתי למלוך מעצמו ענייני עיר. לא ארצה להאמין שוועד העיר, הוועד הכללי זה ועד העיר. הרבה. מצידי, הנה אני עומד תמיד לעזור לפשר את העניינים מסוכסכים ונוגעים למצב עירנו. לכל מפלגותיה וכו'. טוב. הוא רואה את שני הוועדים? זה בפסקה ד' ה'? ד'. כל כוח. הנני קרוב במידה אחת. לא פעם גילית דעתי שאינני קרוב במידה אחת לשני הוועדים יחד. זהו. איך הוא יודע מה שאמרתי? בית כ"ח. זה הלך על מה? אתה הזכר. איגרות. איגרות. בית כ"ח כ"ט. שני הוועדים. בסדר. כל מה שאני אומר הוא בודק לראות אם זה נכון. קטן אמונה.